Чё кипнул? Если мы помогаем. Ну, она в топе. אבל כך, ככה, הכי ארוך שאתה יכול לגזור לו ולשים בצד ככה שעשה קוקו גבוה לא, לא ככה לגזור מהחלקים, טיק טיק טיק, הבנת לנו? חלקים אני יכול לעשות את זה אני לא רוצה לגזור לו כאן, אני גוזר לו מעל הקוקו אתה רוצה ישר קוקו ככה לעשות פה? זה לחתוך את השיער וזהו כל השיער זה שעה עכשיו לעבוד שב, שב, יאללה ברה אני אומר על זה, אתה לוקח חתיכה, גוזר לו עוד חתיכה, גוזר פשוט חושב לגדור לו ואז יהיה לו מה? יהיה לו 10 סנטימטר, זהו רוצה לשמור נו זה קצת חושב שלי יש יותר רוח מזה? לי יש כזה אהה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 ה אני אקח איתה 200 שנה אתה שצוי יובל כן רע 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 יאללה אין מצב גאה שחות הזה מדיק אתה נראה יפה רק עזמו קפוע יפה, יפה. גבניוק. של היופי. לא, זה המספרים של השיער. תגיד לי, הסטטיסט. קח את זה, אופר, זה יותר טוב. תמשוך אותו או לא מספריים של רוסים בדוק יאו זה בסה אדי באמו יותר טוב רגע יאללה עכשיו הכל זה לא קצר מן נראה כמו אייל בן שושן עם האחר הזה מה אתה עושה? דווקא מתאים חסר כזה יותר אני אבוא שם יפה שלך אביב צלם, צלם כמה לא הסתפרת את הגיל? עד את הייבח נשמע? זה אורה, לא בוקת את הגיל השר לך בסדר, קל תראי, יש יופי זה תשאיר לו פייר לדבר פייסים פייסים כן, נשאיר אותם נשאיר אותם יפה, אורך מתאים בול באצבע למה אחרי הצבא? ככה, מתאים לך, זהו בואו נעשה לו אמו, אמו, תסבור יפה, לא? אני אצור צ'וקו, אתה קסה לי טיפה? טק, טופה, יריו תוץ ברית עושה את הקט שוקה כן, גופי מה אתה עושה? לא, לא אולי תחזיק לו את הראש? מה זה? הייתי לחזיק לו את הראש? לא.
800 דברים. אבל זה קונה בטאבק, זה נשאר, זה נהיה עם הפיזה, והמוליפה, זה יש נכונה. תגיד לי למה? בואו, עדיין יש לי משהו. עדיין בסבלנות, גם שם לא יהיה. לא, אתה אוכל את זה אחר כך, תעלו להגיד. הוא מסתבר גם כן בן אדם לא, קודם כל זה אתה לא יגזור את הראשון אתה יגזור את הראשון אתה יגזור את הראשון אני רוצה להתפזר עליה רגע וואי נשאר לו הקו הזה הוא היה הולך ככה לזדים לא, מה פתאום רק התחלנו ארמי הבלט אני לא משנה את העובדה שהוא עדיין מפואר עכשיו פגעתי לרצות אני עושה בלי לסוף מאחת יש לך ראש של יאש הבלט של יאשה אותה צורה זהו? לא טימי אתה רוצה שזהו זהו בום הבא בתור קיפ נסתים לי דיולש גדתי דיולש אני יודע וואו כמה סרט כמה חורה מנוגה? כן, בטח נמצא את הפיזיש, בלי. עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד, תזכר. מה אתה נוגע בעצמך, מה אתה אומר? כן? איפה זה? זה זה לא עושה פעם. אני אתה יודע מה, אדי. צ'ו. יש, נכון, יש כובן ש... עוזים לך למה אתה מדבר, אתה טעות אה, כן היינו נכים את זה עם זה ביסודי כל השכמה הייתה הולכת ככה פעם כן? ככה? בום אני לא הייתי יכול להתקל ככה כי אתה בין לגרוב לב כן, לא תוכל להם לגרוב לב ככה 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 תביא לי לעשות מאחורי האוזן, אני יודע איך לעשות. תפריע לי. אני עמד. סבבה. יש לו פה פים פים כזה. תדפוק לו זין כזה יפה. למה, ידיק, למה? לא, למה, בסדר. היה, היה. מה, אני היחיד הסעיר פה עכשיו. דנטי ולוסאטה не будет называть. У тебя парик купим, бля. Чтоб ты привыкал. Здрасте. Ой, у не раз шоне. Не раз шоне. Олешалих это пассажир. У я вор. Хрэзэ. Хшаво, не она. Кен, он мат... Че пизду я отсюда, нахуй. Да, но лишь не тате от хотят. Бона, ты лом цини. לא ברוך השם. לא ברוך השם, אני תעשה. לא, אני תעדה אותך קצת בזה.